אנחנו מתקרבים לסיום המרגש. סיום מרגש של 12 שנים לא פשוטות. אבל מלאות בכיף. כמו שאמרנו לכם בהתחלה, מהלילה אנחנו כבר לא ילדים. ותכלס, עוד מהצבא. אבל רגע לפני התעודות... בואו נציץ לשם שינוי בעתיד במקום בעבר. ואם כבר דיברנו על צבא, בואו ניכנס למכונת הזמן שלנו ונציץ בכמה מבנות המקורי ביומן הראשון בצה"ל. ואם מישהו מכם דואג בקשר לאיום האיראני, אנחנו בטוחים שאחרי שתראו את הקטע הבא, אתם תשנו הרבה יותר טוב. בנות המקורי... הקשר! מוכנות לצה"ל! המפקד, צה"ל עם א' או עם עין? זה עם ה' הסתומה, זה כאילו ראשי תיבות של צבא הורס לאללה. שימו לב אליי! אני המפקד שלכם, ובשבועות הקרובים אני אהיה גם האמא שלכם וגם האבא שלכם. אבא, נפת אותו. אמא, תביא מהשקל. שקט? שיהיה פה שקט. תנו לי הקשב, מיד. תנו לי הקשב, מיד. המפקד, אבל מה זה הקשב? הקשב, זו קבלת פנים למפקד. תן עמדות עמידה מתוחה, זקופה וצעקות. הקשב המפקד! ברור? ברור! וואו, למה בצעקות? בוקר! מה זה? עזוב, מותיק לא חשוב. תני לי הקשב מיד. הקשב המפקד! וואו, זה מחמם יצא! תודה, מותיק, תעשי את. הקשב המפקד! הלו, למי אתה עכשיו שם לשקט, אלינור, תרגיעי. מה תרגיע? למה מי שתגיד לי שקט? עוד שנייה נראה לי הוא שם אותך בריתוק. חלק בריתוק, למה מה הוא ירון? טוב, כמה מנת ל-20? עכשיו, מנה ירד 10 אתה דפוק, 20 שבועות צמיחה על הרצפה, כולם! עכשיו, המפקד השבטור. מה זה? יש לה הקלה, גם לי יש הקלה. מה זה השטויות האלה? אתה מבין בבגרות בזכאות להקלה. כאן זה לא בגרות, לא תיכון, לא בית ספר ולא גנון. כאן זה צבא, אתן לא מבינות? צבא, פקודות, צייתנות, משמעת, היררכיה, צבא. כולם לרדת ל-20? עכשיו! ביאסת! 2 3 4 5. הלו, היי ממי, מה קורה? כן, אני בצה"ל. תשמעי בסוף איזה סתומה. כן, מפריצים קטעים פה שחבל על הזמן, כאילו. המפקד, אולי תספור קצת יותר בשקט, אני מסתכל נכון? כן, המפקד, תביא איזה הפסקת סיגריה. כן, המפקד, יגב, נתן 2 דקות. כן, כפרה עליך, אתה מה זה לחוץ? יש לך אש אולי? אש? תצטער היום שבו גילו את האש, את שומעת אותי? תצטער את זה! נראה לך פעם מצאתי. וואי, אני מתה להשתכשך קצת בים עכשיו. אז אחר ממש בטב עכשיו? כן, מרוב לחץ נהייתי מזיעה. בטח לא הלכנו עד לכאן. לא, את מתוקה כולך לכרות שושנים. לא, את. לא, את! טוב, סתמו כבר שתכם. המפקד. איפה היום כאן? אז את רוצה ים, כן? יכול לסדר לך בקלות ים. ים של דמעות! ים של דמעות בשתי עיניי! אני חיילת עכשיו, כפרה עליי! פדיחה. קטעים. מדהים. לא נעים. מה לא נעים? המפקד בוכה! אז אולי שמישהי תדבר איתו? אולי תדברי איתו את בעצמך? נראה לך! טוב, סתמו, אני אדבר איתו. סמכו עליי. המפקד, אל תבכה. אנחנו מה זה לא התכוונו להעליב אותך וזה. פשוט אתה מוקף פה
5 בנות מדליקות. אתה שוכב על החוף בעיניים עצומות, שמש זורחת, החול חם, אתה שוכב על החוף, אתה מלך החול. החול עושה לך נעים בגב, אתה עייף, אתה זורם, אתה קרוב, אתה ישן. כמו מלאך הוא ישן עכשיו. נראה לי ישן. איזה חמוד, גם בי זה שלי חמוד שישן. בטח מתוקה, כשהוא ישן הוא לא רואה כמה מכוערת את. לא, את מלכת אסתר. לא, את! טוב, בנה נראה שקצין עלה? כן, די משעמם פה בצבא, לא? נראה לי כבר עדיף לחזור למקורי. אני אומרת בוא נשאיר אותו פה. לחתוך לים! איך, סנו עם המדים לים! למה עם המדים? הקשה מפקד! אתה בא לים? תקשיבו, תחתמו על הסכם שלום ומהר. הצבא בים. יאללה בנות, לים!